שלושה דובונים במיטה. כתבה ריקי זקן. דובון גדול, דובון בינוני, דובון קטן. מחוסים ועטופים במיטתם. דובון גדול נעלם וכוכב הגדולים. דובון בינוני נעלם וכוכב הבינוני. ובכוכב הקטנים נעלם דובון קטן. ומי יחפש אותם? דובון גדול אחרי הר גדול. דובון בינוני אחרי הר בינוני. דובון קטן אחרי הר קטן. אם מביטים עליהם נראה שהם על ענן. דובון גדול על ענן גדול. דובון בינוני על ענן בינוני. דובון קטן על ענן קטן. שלושה דובונים מרחפים בתוך שינה עמוקה. מאחלים לילה טוב לך וגם לך. לילה טוב גדול, אומר דובון גדול. לילה טוב בינוני, אומר דובון בינוני. לילה טוב קטן, אומר דובון קטן. שיהיה לילה טוב לכולם. שלושה דובונים.